אז טוב, הצלחנו לשים יד על ה-HTC One V. זה המכשיר שאמרנו שהוא אולי אפילו מזכיר טיפה את הלג'נד. אתם רואים את העיכול הזה שיש בקצה. זה האח הקטן והפחות מפותח של המשפחה הזו. המכשיר מגיע עם ליבה אחת, במהירות 1 ג'יגה הרץ. גם המתכת פה מאחורה מאוד נעימה, פחות חלקה מהסנסיישן אקסל. יש פה מצלמה 5 מגה פיקסל עם פלאש לד אחד, למעלה כפתור הדלקה, חריץ 3.5 מילימטר, כפתורי ווליום, למטה עוד מיקרופון, שקע מיקרו USB לטעינה וסינכרון, וכמובן גם הביטס אודיו מגיע בחבילה הזו. הנה הספיקר פה למטה. המכשיר קטן, מסך 3.7, קל מאוד, מרגיש נעים מאוד ביד, אסור לנו להדליק אותו. This one will come also with ICS, with ice cream sandwich. יגיע עם ice cream sandwich, גם המכשיר הזה עם Sense 4.0, שזה בעצם ההיילייט של המכשירים החדשים. זהו, זה המכשיר הבסיסי ביותר שראינו פה היום. HTC Legend, HTC One V. אז זהו, תודה.